ולוג לק עם חברה שלי. אני יושבת. ישנה אצלי. זה כל הלקים. זה קצת צורי, מה אני אגיד לכם? טוב. אנחנו צריכות לבחור לק. את זה אנחנו לא צריכות. בואו נתחיל בלשייף. ויש לנו גם מכונה. נכון. אני אתן לך את זה קצת, כן. להתחיל לשייף. זה הפוך. אליה בצד המנצנץ. טוב, נחזור לכם. 50 דקות. תעשה לי. סיימנו לשייף. עכשיו... אני עוד לא סיימתי. טוב, אנחנו צריכות לבחור צבע, זה ממש קשה, כי תחשבו כמה יש פה. וגם אנחנו בוחרות אותו דבר, אז... טוב, אנחנו מתחילות עכשיו להדגים פה עם הלקים, ובסוף נבחר איזה. אוי, סדר. אנחנו ממשיכות לעשות. טוב, עכשיו אנחנו צריכות להתלבט על כל הצבעים פה. טוב, אז בחרנו בזה. הוא צבע יפה, אתם תראו. כן, נראה לכם עוד מעט. בואו נסיים. אני בינתיים... היא תמשיך לשייף. כן, אבל תשבי את. ניקח את זה. את יודעת ששמים את זה ככה? שמים את זה ככה. רגע. כן, אני יודעת. טוב, אז... נמשיכה לעשות. אוקיי, סיימתי לשייף. בעלויות. אני סיימתי ביד אחת. מה זה? תביא אליה. היי, תקשיבי, תרחיקי את היד. תעשי ככה. מה זה, אתה רע? זה מייבש. זהו, אריה, ככה. זהו, את צריכה... תבין טיפה. איזה לעשות לך? כמו שאנחנו לעשות. מרי, תעשי את זה רחוק יותר, כי כל הספרי נכנס לי ל... עכשיו אני מייבשת. כן, תיזהרי לא להתנדב. שבוע הבא אסור... טוב, אז אני אעשה עוד, כאילו אני עושה חדש. טוב, יש שתיים. יש שתיים שלי. אוי, אריאל, איזה פרצוף. אתה רע, יש שתיים. כן. אריאל, את חייבת להרחיק את זה. אני מייבשת. עברנו בבית חולים. טוב, אני ואליה הולכות לעשות היום לילה לבן. רגע, אני אעיר את אבא. עכשיו אמא שלי עושה לי את השיקוף, כי אין לי כוח לעשות. זה לא שאין לה כוח, היא לא יודעת. אני יודעת. את לא, אני יודעת. תעשי מלא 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 מלא. חבל להם. חבל שלהם. אוקיי, עשיתי את השיקוף. זה יפה. אליה מייבשת. אני סיימתי את הלק. אני צריכה שיתייבש לי, אבל זה יפה. בואו נחכה לאליה ונראה את התוצאה. זאת התוצאה שלי. אנחנו צריכות עוד לשפר את זה. קיצר, אמא שלי עשתה לשתינו. שנייה. אני עשיתי לעצמי. את לא עשית לעצמך. אמא שלי עשתה לשתינו. אמא שלי תשפר לנו את זה. איך היא תספר לנו? אוקיי. כאילו תכניסים, פה יש לך לשלוח את זה. הבנתי. אז היא תספר לנו את זה. אבל אמא שלי עשתה לא, פחות, אבל היא... מה באמת? תסתכלי את כל... כאן, כאן, כאן. תסתכלי הכל. טוב, אז אמא שלי עשתה לנו וזה עשה לנו הרבה. היא פשוט עשתה לעצמה בהתחלה, ואז היא שמה מלא. טוב, אז אמא שלי סיפרה לי, אני יכולה משפרת לאליה, אבל היא יצאה מהמם. בואו נחכה לאליה. זאת התוצאה. תסתכלו קצת על שלנו. זה מהמם. בואי נעשה. ככה. לפחות שזה יתייבש עוד. כן, ביי.